אקדמית גליל מערבי, שם החדש, במסגרת של קורס שכותרתו קיום משותף בעיר מעורבת. האמת שרק במחצית השנייה של הקורס, בחלק של העשייה החברתית, אנחנו למעשה הגענו לעיר עכו. החלק הראשון היה חלק עיוני שעסק מבחינה תיאורטית ביחסים בין קבוצות, בקונפליקטים, ביישוב סכסוכים, והגענו לאחר הקטע העיוני לעשייה חברתית בזכות קיבוץ המחנכים בעכו. הם פתחו לנו את הדלת של עמותות, מספר עמותות, כולל קשת. ודרך העמותות האלה הסטודנטים השתלבו בפעילות חברתית. ארבע קבוצות הערב, שתי קבוצות משתקפות, קבוצה אחת שהכינה את האירוע הנוכחי, וקבוצה שנייה שעבדה בנושא של קירוב נשים מרקע שונה ועשייה משותפת, תחנוך את היצירה המשותפת שלה בסיום האירוע. ערב נעים לכולם, ואנחנו מתחילים. עכשיו? אז תגיד. לא צריך לדבר במיקרופון, בבקשה. אתם מדברות חזק. עדן. אקדמית גליל מערבי, בקורס קיום משותף במרחב מעורב, בהובלת המרצה דוקטור יובל אשוש, והמדריכים מיכל קידר וגיא פרוי, מקיבוץ המחנכים. לאחר תהליך עיוני במסגרת הקורס, התחברנו גם לקבוצות פעילות בקהילה, ויחד איתן יצרנו פרויקטים קהילתיים. התכנסנו היום בעקבות התהליך שעברנו יחד, עם יושב הראש של קבוצת קשת, מר חיים סוביל, כדי לקדם בעתיד את הקמתו של עולה לידרות. במהלך הערב נצפה בקטעים מההצגה "כנפה זה לא פוליטיקה" של החוג לתיאטרון קהילתי במכללה, בעקבותיהן נקיים דיון כדי להציף את השיח המשותף. מקווים שהערב יהווה תשתית לקראת אוהל ההידברות, ושהערב יהיה לכם מענה ושהשיחות יהיו משמעותיות. תודה. אנו מתכבדים להזמין את מירית סולמה. סולמה. ורציתי גם להודות לכם ולברך אתכם שהגעתם אלינו. זה מאוד מאוד מרגש אותנו, חלקכם הרבה פרצופים מוכרים, בגלל שאנחנו פה כבר הרבה מאוד שנים, אבל רק בשנה האחרונה בעצם עברנו למקום הזה, שמבחינתנו זה חלום שמתגשם לנו, להיות במרכז העיר, במרכז של שכונות, שאנחנו יכולים עם האנשים שאנחנו פועלים איתם ועם החניכים שלנו באמת גם לגור ולא רק לבוא וללכת חזרה לצד השני של העיר. קיבוץ המחנכים אז בעצם כבר 12 שנים פה בעיר. כולנו עוסקים בחינוך במסגרות שונות גם בעיר עכו הרוב וגם חלק במקומות אחרים באזור, במטה אשר, נהריה. זהו, אני מברכת אתכם שהגעתם. תודה רבה. מזמינה את חיים, הוא ראש של קבוצת קשת. ערב טוב לכולם. חשוב שתדעו שגם במעמד כזה אפשר להתרגש, ואני ממש מתרגש, משום שזאת זכות גדולה לפגוש כוח צעיר, חדש, שלוקח על עצמו משימה חברתית חשובה גם ברמה הארצית ובמיוחד קיבוץ המחנכים בעכו.
אני מייצג כאן את עמותת קשת יחד עם העמית שלי, דוקטור מר זוהר בהלול, חבר הכנסת בדימוס. ואני שמח שבאמת חברו פה אנשים מקבוצות שונות, כמו איתנו יושבת ראש העמותה לפיתוח קהילתי נוהד שחברת ואיישן, מנהלת המרכז לגישור ודיאלוג, אם אני לא טועה במינוח, שי חורב, נשיאת רוטרי בעכו, עדנה חן, והקבוצה הנפלאה שאותה מוביל. היא תגיע עוד מעט שנה. שאותה מוביל דוקטור אשוש ממכללת גליל מערבי, שגם אליה אנחנו מתכוונים לחבור. לכן הנושא שחיבר בינינו היה הרעיון להקים בעיר ולקיים פעילות של אוהל הידברות שתיתן הזדמנות למפגש בלתי אמצעי בין תושבים, בין קבוצות אזרחים, והייתה לי הזכות ללוות אתכם ואתכן בפעילות הלימודית שקיימתם, במפגשים, ואני יודע שהשקעתם הרבה מאוד מאמץ והרבה מאוד עשייה, אבל זהו רק הצעד הראשון. הצעד הבא הוא הנושא של הקמת אוהל ההידברות, שבחרנו כבר את המקום. אנחנו מדברים על השכונה ברחוב ההגנה. ואני רוצה לומר בהזדמנות הזאת תודה אישית לזוהר, שהשיג את הסכמה, הוא תושב השכונה, והוא מקיים הלכה למעשה את החיים המשותפים בעיר, אבל הוא השיג גם את ההסכמה של ועד הבית, של ועד הדיירים כולם, כדי שנוכל לקיים את הפעילות במתחם הזה. הרעיון כשלעצמו הוצג גם בפני ראש העיר, גם בפני מנכ"ל העירייה, גם בפני מנהלת המחלקה לקהילה, ליזו, ומנהל התרבות, מאור. כולם מוכנים ורוצים להיות שותפים לפעולה הזאת ורואים אותה כפעולה מבורכת. אני רוצה אבל לומר שהפעילות הזו, האמת, לא הייתה מתקיימת אולי, לולא גייב ומיכל, ששמרו כדי לקיים את הפעולה הזאת. הנה, גייב ומיכל, ואיתם אנחנו פורסים כנפיים לפעולה הזו ולפעולות הבאות שלנו, כמו שבת תרבות ופעולות תרבותיות אחרות, שאנחנו נרצה לרתום את כולנו לפעולה המשותפת הזאת. אני מודה על הערב הזה, מוקיר ומעריך את הפעילות שלכם, ועמותת קשת תוסיף להוביל את החזון הזה של חיים משותפים בעיר בעזרתכם הטובה. תודה רבה. בבקשה, תכנסו. יש שיתוף. כעת נצפה בקטעים של ההצגה, כנף לזו פוליטיקה. הקטע הראשון שנצפה בו מציג סוגיה של תרבות, למרות הרקע התרבותי השוני ביניהם, ומעלה שאלות מתוך היחס של הדמויות השונות בקשר. את יודעת, זה מאוד מוזר לי שאני מחבקת אותך ככה. למה? כי את ערבייה.
אבא שלי ממש נגד הדברים האלה. הוא מפחד מהתבוללות, הוא לא הסכים שאני אבוא לפה בכלל. קודם תסביר למה זה התבוללות. את המילה הזאת דווקא. רגע, עזור, אני אעשה את מה הוא אומר את הכל. תראי, את אמירה הוא מכיר, אני עובדת איתה הרבה זמן. אז אמרתי לו... מה אמרתי לו, אבא, שמע, יש לי שאלה לשאול אותך, היא שאלה קצת קשה, אבל אני אשאל אותך בכל זאת. אמירה הציעה לי עבודה חדשה לעבוד איתה. נו, ו... כן, אבל זאת קבוצה מעורבת של יהודים וערבים, דיאלוג עם העם האחר, אתה יודע. מה זה? דיאלוג עם העם האחר? לא, לא. אבל אבא, למה? שתלכי ותכיר לי שם איזה חמודי או עבדאללה, מה אתם תאבים בו, מה פתאום? אבל אבא, זאת העבודה שלי, אני מבקשת. לא חסר עבודה עם יהודים, לכי תאבי יהודים. לא, אל תתערבבי לי עם הערבים האלה. אבא, למה אתה כל כך קשה? אני לא מוכן שהבת שלי תתחיל לעבוד עם ערבים ואז היא תחזור הביתה ותתחיל לדבר לי בערבית פתאום. אבא, אני מתחננת. אני אבא שלך ואני הקובע. אם את תלכי לשאול רבה, אני אזרק אותך מהבית. יאללה, לך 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 שלך עכשיו. תקבע, אבא, אבא שלך ממש קשה, אני יודעת מה להגיד לו. אז אמרתי לו, אבא, אחרי כל השנים האלה שבהם גידלת אותי, ככה אתה מנדה אותי? לא גידלתי אותך בשביל זה. אנחנו רק רוצים שלום. מה רע בזה? אבא, לא חינכת אותנו לכזאת קיצוניות. לא תהיה התבוללות, אני מבטיחה. וואי, איך בסוף הוא הסכים? הוא לא הסכים, הוא לא יודע שאני פה בכלל. עכשיו אנחנו הולכים לקיים דיון בשולחנות. אפשר להדליק אור? כל שולחן יקיים דיון. כן, אבל צריך, תשבו עם אנשים שאתם לא מכירים. אז אפשר לתת לקשב? בבקשה. אפשר לקדם את זה דרך פעולות משותפות. החשש האקוטי ביותר בזה שאנחנו מתחייבים לפי השולחן הזה שנשכח את המסורת שלנו ושנתחתן. כן, והנישואי תערובת. שזה... תודה רבה. אנחנו ממשיכים עם סדרה שנייה של שאלות, אבל לפני השאלות,
קטע קצר, אז סליחה, קודם כל, בבקשה. תנחת לי את ההצגה. התאים הבאים עוסקים במפגש היום בין יהודים וערבים. האם ניתן לעסוק ביחסים אלו בלי לערב פוליטיקה? קבוצת תיאטרון יהודית ערבית זה פוליטי? עיתונאית ערבייה שמסקרת את זה זה פוליטי? כשרוצים לאכול ומזמינים כנאפה זה פוליטי? תרקתי את המחשבות, אני באמת רב לך את כל היום. מה נזמין? בא לי עכשיו כנאפה. כנאפה, כן, כן, אני לא אוהב. בסדר, אז אם אתם רעבים, אפשר להביא משהו לטריילי. נחמדתי לכם פיצה. זה בינלאומי. רגע, אתם מסייפים או אתה כאילו הצג בזה, זה פוליטי? שאלות חדשות. כן. אחד השולחנות רוצים להציג את ה... כן. הסרטון של הדיון, אני אשמח. בבקשה. כל תחום בחיים שלנו, והיא למעשה דרך לקדם דברים. אנחנו רואים פוליטיקה בכל תחום בחיים, והדבר השלילי הזה שהיום אנחנו חושבים שהוא פוליטיקה בעצם יכול להיות מאוד מקדם ומאוד בונה. אז קודם כל זה, פוליטיקה זה פשוט כלי לקידום דברים, ומתוך זה אנחנו חושבים שזה משהו שצריך לדבר עליו. ברמה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני צריך לדבר על הדברים, צריך לדון בהם מתוך פתיחות ומתוך שקיפות. הנושא של ההקשבה ושל הדיון המשותף בדברים בלי לטשטש דברים הוא מאוד מאוד חשוב, הוא חלק גדול מהתהליך. גם אם עולות התנגדויות, חשוב להכיל את ההתנגדויות. בתוך תהליך של דיאלוג מאוד חשוב להכיל את ההתנגדויות ולנסות לעבוד עם זה בתוך המעגל הזה של ההקשבה ושל הדיאלוג המשותף. זה בעיקר.
ותוספת למה שהיא אמרה, שאת התהליך הזה צריך לעשות מלמעלה. לא לערב את המנהיגים, שיש להם אינטרסים שונים לגמרי מהאנשים. זה אחד. והשאלה שלי אליך, למה אני לא רואה סחרים בתוך הקבוצה הזאת? סליחה. אני אשכה את זה, אני. לא יודע. הוא הקניגול היחיד בלול. אבל זו סוגיה סוציולוגית. למה בנות לומדות חינוך, אוקיי, במדעי החברה, במדעי הרוח, ולמה בנים הולכים ללמוד הנדסה ומדמה. זו התשובה. אנחנו מנסים לשנות את זה עם הסוציולוגיה, שיהיו מודעים. המציאות כנראה לא משתנה. ב-66 אני הייתי בסמינר, שלושה בנים עם 70 בנות. איזה כיף לך! זה לא חדש. אז לאט לאט הדברים השתנו ברגע שיש מודעות. אז חשוב... בואו נמשיך עם הקטע השלישי והאחרון, והדיון, החלק האחרון שבדיון. בבקשה. טוב, אז הקטע האחרון מציג מפגש מאוד טעון. בואו בנצחת. תראי, אני שירתתי במדע, והשירות שלי לא היה כאן. היו אירועים לא פשוטים שחזרו על עצמם שוב ושוב. כמו מה? חומה. ג'בלוויה? בבית ובית. מה שלומך? בסדר. התוסריך שלך לא טוב, את יודעת? כבר יותר משלושה חודשים. תחזרי אחורה. אבל יש לי חתונה לבת דודה. תחזרי אחורה. יש לי חתונה לבת דודה. אני מבינה, אני לא יכולה לצליח לעבור. זה נכון, לא חוקי, לא בטוב. אני צריכה לדעת את זה קודם ולטפל בזה, אוקיי? קוסמת. תחזרי. אני רוצה לעבור בבקשה. יש לי חתונה לבת דודה, את לא מבינה? יש לי חתונה. אני רוצה לעבור. אנחנו נכנסים למדינה שלנו באישור שלכם. הכל חרה, הזמן חרה. אני לא רוצה לעבור. תפו אנחנו על המדינה שלכם. מה? אני חושב שגבר על המדינה חרה עכשיו. מה? האישור לא בתוקף, את לא יכולה לעבור. וצריך לחדש את האישור כל שלושה חודשים, כל חודש, אוקיי, וכן הלאה. הרי זה חלק מהעניין של היחסים בין הקבוצות. אז ברור שבין אזרחי ישראל זה פחות אולי מורגש, אבל כל תושב
ישראלי ערבי שעבר את הבדיקות הביטחוניות בנדבק יודע שלא בדיוק מתייחסים אליו כאל נושא אחר. אז אלה המחירים שאנחנו משלמים לביטחון. האם הם סבירים? האם הם האם אפשר אחרת? האם איך אפשר לנהוג עם ההיבטים האלה שלמעשה פוגעים ביכולת לקרב בין האנשים ובין הקבוצות? זה הנושא. בבקשה, אני מקווה שלא צינלתי יותר מדי את האווירה ואפשר להמשיך לדון. ויש לו איזה בקבוצה שלנו היה קונצנזוס על זה שחייב להיות בידוק ביטחוני, וזה לא משנה כן ימי ובגבולות ובמצב של היום בעולם במדינת ישראל אין על זה. האיך זאת השאלה, כדי לצמצם נזקים מדובר באיך. האיך הוא העניין האנושי, אם ניקח אפילו דיברנו על זה שצריך פשוט לפעמים עניין לוגיסטי, ניקח את הגבולות עזה או לא משנה איפה, להרחיב, לא מועדר במקום אחד, כמו ש... אז לעשות עמדות נוספות של בידוק ביטחוני, להכשר את אותם חיילים שהם צעירים בני 18-19, לתת להם הכשרות מבחינה, המדע האנושי הוא הדבר החשוב. איך אני עושה את זה? לתת להכשרה לאותם חבר'ה צעירים על איך אתה עושה את זה, איך אתה מדבר. לתת ליותר נשים, אם באות נשים שאנחנו מבינים, אבל לכבד את התרבות של הלבוש המסורתי הערבי, אז יותר נשים שבודקות ושיש עמדות. זאת אומרת, משהו בלוגיסטיקה, לא להוציא את האנושיות ולא להשפיל, לגרום לתחושה של ההשפלה. אין עוררין על הצורך הזה, אבל הנושא הזה שצריך לשים דגש על איך אני משאיר בתוך כל העניין הזה את אותו עניין אנושי, שאני עומד שעות ומזיע שם, איך אני מקל על האנשים. גם אם אנחנו ניקח משהו פשוט כמו להיכנס פה בידוק ביטחוני לקניון וכדומה, שיהיה שוויון. זאת אומרת, אותה בדיקה נעשית אצל כולם, ושיהיה שוויון בבדיקה, זה צמצום. הנזקים הם לרוב, מעבר לפיזי, הם גם נפשיים, הם מעליבים. וזה הדבר, זה הנזק העיקרי שחווים, ואת זה אנחנו צריכים לחשוב תמיד איך אנחנו עושים את זה. תודה מיטי, ותודה רבה. אני מבקש את השולחן הזה עוד. אריה, בבקשה. לא, אני רוצה שהיא... אתה טוב בלנדב אחרים. הייתי צריך, אבל לקחו לי את הבחורה. אני רוצה שתשמעו את דעתה, כי היא גם מאוד מעניינת. בבקשה. בואי לדבר על כולם. אף שנייה בערך, אני אזמיד את זה, אחי הבשק. אני אמרתי שאני חושבת שלא על כל שאלה צריך, אני אגיד את זה במילים שעכשיו אני חושבת עליהם, שלא על כל שאלה צריך לענות בכל פורום. מה אני מתכוונת? אני חושבת שהשאלה שנשאלה לגבי הסדרי הביטחון, אני מאוד מסכימה עם מה שאמרתם, צריכים להיות הסדרי ביטחון, ולגבי איזה הסדרי ביטחון ומה יהיה טבעם וכמה הם יהיו וזה וזה, אני בן אדם צנוע, אני לא יודעת, אני לא יודעת מה המצב היום בשטחים, אני לא יודעת מה היום ביטחונית נכון ולא נכון, ואני לא רוצה להתיימר להגיד שאני יודעת מה זה. מה שאני כן יודעת זה על המצב באקו נגיד. אני יודעת שבאקו אפשר, ויש, בודקים בכניסה לקניון גם יהודים וגם ערבים באותו אופן, ואני יודעת שבאקו יש, הבודקים עצמם הם גם יהודים וגם ערבים. מבחינתי זה מאוד משמעותי ביחסים של השוויון שמצליחים להיווצר. ברמה הארצית, יש אנשים שזה תפקידם, יכול להיות שצריך שהציבור הישראלי יקשר אותם, האם אפשר לעשות את זה אחרת? יכול להיות שעושים את זה כבר כל כך הרבה שנים, שעושים באיזושהי שיטה שהיא כבר רוטינית, ולא שואלים עליה שאלות, אז אולי צריך להעיר ולהזיז קצת, כדי שישאלו עליה שאלות, ויכול להיות לפעמים שרק מעצם שאלת השאלה כבר יוצא תשובות נוספות וחלופות, ואפשר לבחור... בהחלט, אבל אין סתירה.
מסכימה עם מה שנאמר קודם, העניין של האיך. זה שיווק, אבל... סליחה, כן. יש לי... הערה. רעיון. כמה אנשים פה מוכנים לארח יהודים ערבים, ערבים יהודים, בתוך הבית שלהם? לא פה, לא פה. שאני אזמין משפחה ערבית שתבוא אליי לכוס קפה, כוס קפה אשכנזי, לא עם זהו, ולהפך. כן, אבל זה צריך לעשות תכלס. נכון, בין להיות מוכן ולעשות את זה, זה בדיוק מה ש... זה הכי דבר משמעותי. מותר לי בכל זאת לומר לאריה, אני חושב שאני חושב ש... אני לא מופתעת, בגלל שאנחנו רגיל אצלנו, רגיל, בגלל אתה מדבר על הכוח, זה לא שאלה. אני רציתי לומר את זה בכל רם את מה שאריה אמר. אני חושב שעמותת קשת ורוקרי והקבוצות באקו של הנוער מקיימות את זה הלכה למעשה, כולל חגיגה של חגים משותפים. לא, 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 לא לזה התכוונתי. תשאר לי לסיים רק משפט. סיים. כולל השתתפות בשמחות, כולל חגיגת ימי הולדת, ובוודאי ובוודאי כקבוצה אנחנו מתארחים זה בביתו של זה. זה מה שארי מוסיף, אני לא יודע. בעניין הזה הספציפי, ודווקא שאלות שהסקר של החבר של עדן, סמי סמוכה, פרופסור לסוציולוגיה מחיפה, שואל בסקר שהוא עורך כבר משנות 76 ועד היום, הוא בדיוק שואל את השאלה, האם יש לך חברים, הוא שואל ערבים ויהודים, האם יש לך חברים ערבים, הוא שואל היהודים, או חברים יהודים, הוא שואל את הערבים, והאם אתה מקיים איתם יחסי חברות, האם הם אתה מוכן לערך את זה? הוא שואל את השאלות. ולאורך השנים אנחנו רואים שהתשובות לשאלות האלה מושפעות מהמצב הביטחוני. בשנות ה-90 המוקדמות, בימי אוסלו, אז שיעור גם בקרב היהודים וגם בקרב הערבים של אנשים שהיו מוכנים, שדיברו על החברים מהצד השני והיו מוכנים לארח אותם, היו גבוהים במיוחד, ובעקבות האינתיפאדה השנייה השיעור הזה ירד בצורה מאוד דרסטית וחזרו הדעות קדומות וההפרדה. זאת המציאות, וטוב ששאלת את השאלה. אנחנו עכשיו בשלב הסיום, בבקשה שיר. טוב, אז לסיום אני רק אנחנו רוצים להודות לכל מי שלקח חלק בערב הזה, תודה לקהל שהגיע, ומאחלים הצלחה רבה לקבוצת קשת בפרויקט אוהל ההתאחדות.